תשמע, משה, אני כבר אעביר את הדברים להתייחסותך, הוא באמת אמר דברים מטרידים, אבל שוב, בפעם הרביעית במשדר הזה, אני גם ברשותך פונה שוב לצופים שלנו ואומר, יש דברים ששומעים רק פה, גם בקול היהודי, האתר של חנן עובד בו, שהוא בעצמו מקור חשוב למידע, אבל אנחנו כרגע מכוונים בעזרתכם את הקול שלנו ואת המסרים שלנו החוצה. גם העולם צריך לדעת מה קורה כאן, גם העולם צריך לדעת שבזמן שהעם בישראל נאבק על חייו, יש גורמים חתרניים, מסוכנים, שמשתפים פעולה עם מלות דם אנטישמיות, במקום להדוף אותם, והריקבון הזה מגיע עד לרמה של שר הביטחון. את המסרים האלה אנחנו רוצים להוציא החוצה לעולם, שהם ידובררו בכל שפה אפשרית, וכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים את העזרה שלכם, אנחנו צריכים את המימון שלכם, תפתחו את הארנק ותעזרו לנו להשמיע את הקול הזה, לחצו על הגישור למטה, תתרמו למאמץ של ערוץ טוב לצאת החוצה, זה עוד דבר שצריך וחשוב היה לומר. תגובה שלך, משה, לדברים המטרידים שאמר אלחנן. קודם כל, אני חייב לתת שפו ענק לאלחנן גרונר, גם אני בערוץ שלי, ישראל מחר, ראיינתי אותו, אני עכשיו נותן שעה, מאותן סיבות בדיוק, שעה של לייב כל יום בשעה 5, גם הערב יהיה, כי מישהו צריך לעשות את העבודה, והבחור הזה, אלחנן, דיברתי איתו במשך שעה ארוכה, בשבוע שעבר, אני אומר לך, הוא מרכז ידע, וחשוב מזה, ניתוח נכון של ידע, והפקת משמעויות מציאותיות מן הידע, יותר מכל השבק, ביחד, עם הקול היהודי שלו. מדהים. עכשיו תראה, אני הולך כרגע, זיו, לתת לכם סקופ, כאן בערוץ טוב, אוקיי? דבר שלא עשיתי מעולם. אני הולך להקריא לכם מכתב, הודעת וואטסאפ, ששלחתי ליואב גלנט, אתה יודע מתי? ב-18 לינואר 2023. זמן קצר לאחר היכנסו לתפקידו, כאשר הוא, לאחר ששמעתי, שהוא חידש את תוקפם של צווים מנהלים כלפי שני מתנחלים. כתבתי לו כך, שלום יואב, אנחנו מדברים, אנחנו באותה מפלגה, אנחנו מדברים, אנחנו מכירים היטב, הוא גם ענה לי. שלום יואב, כשגנץ חותם על צו מעצר מנהלי למתנחלים, אחרי שבית המשפט שחררן, צריך להבין את הסיטואציה, בית המשפט שחרר, גנץ חתם צו מנהלי, ואותו דבר קרה עכשיו עם גלנט. אז כשגנץ חותם על צו מעצר מנהלי למתנחלים, אחרי שבית המשפט שחררם, וכשאתה מעריך את הצו, המסר לאויב הוא שהממשלה עדיין איתנו, כך חושב האויב. גם עכשיו, אחרי שהתחלף השלטון בממשלת ימין, כן. האויב מבין, אז זה בסדר, הממשלה איתנו. לכן הערכת הצו על ידך פוגעת אסטרטגית בביטחון יותר מכל סכנה טקטית שהיא מתיימרת למנוע. יש דרכים טובות ויעילות להתגונן מפני חשש להפרת חוק מצידם של אותם מתנחלים כביכול, אבל רמיסת זכויות האדם הבסיסיות אסור לה שתהיה אחת מהן אנא שכול שנית. את זה אני כותב לגלנט הרבה לפני המלחמה. כשהימין בשיא כוחו, לפני פריצת, גם לפני הפגנות בלפור, אלא מיד בניחות הנכנס, ומעריך צו, כן. צו מנהלי. בעצם מה שאמרתי לו, אם אתה באמת חושש משני המתנחלים הללו, שים אותם במעצר בית עם איזה אזיקון אלקטרוני. מה הסיפור הגדול? מה אתה הולך אל הפתרון המטורף הזה, כשיש לזה כך משמעות אסטרטגית, מבחינת מה שהוא משדר לאויב? אני לא אקרא את תשובתו, כי את זה אני כבר לא עושה, לא אעשה נעקק, כן. אבל הוא ענה לי, ואחרי התשובה שלו הבנתי ששום דבר לא השתנה בימין הישראלי. לא, זה לא בימין דבר... הישראלי, אתה לא יכול לדבר על גלנט בתור הימין הישראלי. תקשיב, עם כל הכבוד, בשר, כן... מבשרה של, בשר מבשרו של הממסד הביטחוני, השבוי עמוק בתוך הקונצנציה. אם אתה הקונצנציה. חושב לרגע, אתה יודע, אתה קודם שאלת אותי שאלה מאוד מאוד קשה. כן. מי יש לך שהחליף את נתניהו? והודיתי, אין לי תשובה. אוקיי, לא, אז אני אומר... כי יש לנו בעיה בימין. אני לא בטוח, הבעיה היא לא בציבור הימני. לגבי גלנט באופן ספציפי, אני לא חושב... הוא איש טוב גלנט. אני לא יודע אם הוא איש טוב או רע, אני לא מכיר אותו אישית. הוא ביטחוניסט גדול, סכין בין השיניים. אם אתה חושב... ביטחוניסט גדול מבחינתי זה לא תעודה לכלום. אני לא יודע להגיד לך על אחד שהייתי שם אותו עכשיו בתפקיד שלא היה מעריך את אותו צו, באמת. בחייך, מאז ימית, היינו צריכים ללמוד משהו. היינו צריכים ללמוד, וזה חוזר למה שדיברנו קודם לכן. שהימין... כשהוא לא יושב על יסודות אמוניים, ועדיין בסך הכל מהווה את זרועה הימנית של תפיסת הציונות החילונית הרצליאנית, לא מהווה שום אלטרנטיבה לאסון שממית עלינו השמאל. Yeah. שום אלטרנטיבה. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלע לסיטואציה שבה מצפים ממך
להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו.